היי, אני מיכל הן, ואני בעלת סטודיו לעיצוב פנים. בפרויקט חופים איסט אנחנו מעצבים את כל השטחים הציבוריים, הלובעים, מועדוני הדיירים, חדר הכושר. עיצוב דירות הקונספט היה המשך ישיר של העיצוב בבניין. ההשראה לפרויקט הגיעה מהלוקיישן הכל כך חשוב, התחושה הזאת של רוגע שמגיע מהים. השילוב הזה של טקסטורות שונות, של עגלים, מעניק איזושהי תחושה של נינוחות, זרימה והמון אור.